לכם מבית החולים סורוקה מקבוצת כללית, אנחנו כאן ביום שידורי מיוחד לייב בפייסבוק, ועכשיו אנחנו כאן במרכז השיקום עם אודי עינת, שהוא חייל שנפגע פגיעה מוחית. שלום אודי, אתה גבוה אז אני עליתי במדרגות, לא אכפת לך. איך אתה מרגיש קודם? אני מרגיש מצוין. תאר לי על הפגיעה, איך זה קרה? עשיתי תאונה עם חברה שלי ובדרך בדיוק בין חזור כזה סיימנו טיול של הצבא ועשינו תאונה, והיא היום בשיקום בתל השומר, וזהו. אתה כאן. כן. אני רוצה לכם לדבר, להיפגש, זה בטח קשה. כן, אחרי היום, אחרי השיקום אני אעשה אלה. תראה לי קצת על הפגיעה עצמה, מה, איך זה השפיע עליך, מה קרה? איך זה השפיע עליי? זה היה לי פגיעה מוחית. לא כל כך השפיע עליי, כאילו זה די השפיע עליי, הייתי צריך לעשות שיקום. זה השפיע לי לזיכרון טווח קצר. אבל שיפרתי את זה פה בשיקום, קצת על ההליכה, וכל הצד השמאלי של המוח ומשהו שולט, וזהו, כאילו, משתקם בינתיים. כמה זמן אמור לקחת את השיקום שלך? אני מאמין שסוף החודש זה יגוזר. התכנון שלך לחזור לצה"ל? אם זה היה תכנון שלי כן, אבל אני שוחררתי, וזהו. אתה רוצה לספר קצת על התרגיל הזה, איך הוא עוזר לך? הוא עוזר לי ליציבה. אני עושה ככה, זה משטח שהוא לא על הרצפה, כמו הרצפה, שכאילו מחזק את השרירים ברגליים, וככה אני בעצם יציב, כי יותר מתייצב. במקביל היציבה זה גם משהו שעובד לך על ה... אינטואיציות גם, שאני עושה ככה עם כדור, גם עוזר לי. ראיתי שיש שם גם עוד איזה מכשיר מאוד מאוד מגניב, אז תלך לשם, אנחנו כבר נצטרף אליך שוב. אני רוצה בינתיים לדבר עם דוקטור אלון פרידמן, שהוא... רגע, זהירות פה. שהוא רופא שיקומי כאן בסורוקה. שלום דוקטור פרידמן. שלום. מה אתה יכול לספר לי? המרכז השיקום פה הוא בעצם חדש. זה כן, אנחנו ממש בילדות, זה פתחנו לפני שנה וחצי, וכמובן בהתחלה זה היה יותר קטן עכשיו, ואנחנו כבר טיפלנו במאות חולים. זה ממש המקום השיקומי הראשון בדרום, והוא אודי דווקא החייל הראשון שלנו. החייל הראשון שהגיע לפה. שהגיע לפה. משמעות אדירה, כי יש פה לא מעט חיילים באזור הדרום, אז חוסך מהם נסיעה מאוד ארוכה. נכון, וזה דווקא זה לא רק החיילים, זה כולם. אם מישהו בשיקום מושפז, המשפחה, זה משפיע על המשפחה, הם צריכים עד עכשיו לנסוע לצפון. זה לא רק החולה שצריכים טיפול, זה גם המשפחה. אז שיש עכשיו... מאוד מאוד חשוב, וממש כל המשפחות בדרום מאוד שמחים בזה. וזה דווקא עם אודי, אז גם התחלנו, זה כבר שיקום יום. אז הוא עבר את הטיפול במחלקה, ועכשיו הוא מספיק יציב לחזור הביתה, הוא הביתה, ויש לנו עדיין מה לטפל. יש פה שיקומים לשיקומים מוחיים וקוגניטיביים, איזה עוד שיקומים? גם הוא פסיכולוגי, ריפוי בעיסוק, כל הווירטואל ריאליטי הזאת, וגם הפיזיותרפיה. יש פה הרבה מאוד ציוד, יש פה גם שק אגרוף, גם כדורי פיזיו, המדרגות האלה, יש משחקי מחשב, יש אופניים, מה כל דבר בעצם עוזר ביכולות הקוגניטיביות? אז כל דבר זה משהו אחר, זה בו אישי כמובן עם כל חולה, אז, אבל קודם כל זה יציבות, איך ממש לעשות שני דברים בבת אחד, קוגניטיבי כמובן יש לנו עוד מעט רואים איזה כל הווירטואל ריאליטי הזה שזה ממש עובדים עם הקוגניטיבי, יציבות, חיזוק, איך ממש לטפל בכל הדברים בבת אחד, זה לא רק מה שאתה רואה פה בחדר הזאת, יש כמובן עוד חדרים ומקומות שממש עובדים בצוות וביחד. אוקיי, תודה רבה דוקטור פרידמן. אמרת וירטואל ריאליטי, אז בוא נראה את הוירטואל ריאליטי הזה. שלום אורנה כוכב, את מרפאה בעיסוק, את עובדת עם הבחור הצעיר שלנו פה, עם אודי. ספרי לנו מה אנחנו רואים פה על המסך. כאן אנחנו עובדים על בעצם עיכוב תגובה, כש...
מטופלים עם נפגעי ראש, אז הם סובלים מכל מיני בעיות קוגניטיביות, בעיות של זיכרון, קשב, ריכוז. כאן בעיכוב תגובה אנחנו הוא צריך לא לתת לגנבים, לאנשים עם החולצה האדומה והצהובה, לתת להם את המזון. אז כאן זה שילוב של עבודה גם מוטורית וגם קוגניטיבית, וזה מעלה את הפלסטיות של המוח, את היכולת של המוח להתגמש, לרכוש דברים, ללמוד. העובדה שזה בעצם משחק מחשב, זה עוזר להם ברמת למטופלים ברמת השיתוף פעולה, ברמת הרעיון הוא שאנחנו, אני לא רוצה שהוא עברת רמה! נכון, אני לא רוצה שהוא יתמחה במשחק, אני רוצה שהוא יוכל להעביר את זה לחיים. אז אנחנו עושים את זה בסביבה מבוקרת, אבל אנחנו לומדים את האסטרטגיות שאחרי זה אנחנו ביחד בטיפול גם לומדים איך להעביר את זה לחיי היום-יום. כי כשאנחנו נוסעים באוטו, אז אנחנו צריכים לעכב תגובה ולא ישר להגיב כשאנחנו רואים אור אדום לנתיב שלידינו. אז כל הדברים האלה אנחנו מנסים בסביבה כזאת שהיא מעלה מוטיבציה, היא מאוד מעניינת, היא מאוד מאתגרת, ללמוד איך להעביר את זה לחיים שלו בהמשך. מה השיא שלך, אודי? אין לי מושג, אבל הוא טוב, כן. הרעיון פה, יש לו אפשרות בעצם לראות, אחרי זה אפשר לראות את התוצאות, לראות את התהליך שהוא משתפר, הוא אוסף כאן מטבעות, שאז יש לו גם משוב חזותי של כמה כסף הוא צובר, אז הוא יכול לדעת אם הוא עשה נכון או לא. אנחנו קצת נמחנו את הרעש, אבל יש גם משוב של שמיעה, אז הוא יודע איך הוא מגיב. אני יכול לשחק רגע? בבקשה. סלח לי, יהודי, כל הכבוד לזה. אמרנו להימנע מהכתום ומהצהוב, אופה, זה אחד. אז פה אנחנו רואים שאתה צריך להתייחס לכמה גורמים, ולעכב את התגובה, לא לעבוד כשאתה... רגע, עכשיו עברתי את היד וזה פסרתי פה. נכון, אתה צריך לשים לב, להיות מאוד רגיש. לא, אני רוצה עוד אחד, חדש. טוב, כמה זמן, אודי, עוד כמה זמן יש לך בשיקום אתה... מאמין עד סוף החודש, אבל לא אני קובע, כן. אוקיי, לפחות זה כיף הדברים האלה, לא? נחמד, כן, מעביר את הזמן טוב. זה מסוג הדברים בעצם שיכול גם לקחת, זה משחקים שאפשר לקחת הביתה, להתקין על הטלוויזיה, המחשב בבית ולעשות בבית? הטכנולוגיה הזאת לא, אבל יש מלא אפליקציות וכל מיני דברים שאפשר לעבוד איתם, ואנחנו גם בעולם הטכנולוגיה הזה, אנחנו יכולים כבר להציע, ונתנו לו גם, כן. דרך באייפד לעבוד עם כל מיני אפליקציות שכבר הוא יכול לעבוד איתם. מה שיש לנו בטכנולוגיות כאלה שאנחנו יכולים לדרג אותם, שבאפליקציות שיש היום בשוק אי אפשר, הן מהירות מדי. פה אני יכולה להחליט על מה אני רוצה לעבוד, משך הזמן, אם הוא עומד או יושב, ולהכניס עוד דברים שכמטפל יש לי אפשרות, ולא במשחק החופשי שיש היום עם כל האפליקציות האדירות והטכנולוגיות שיש. אז פה בשיקום בעצם יש לנו מגוון שלם של טכנולוגיות שעוזרות לענות לטיפולים הספציפיים ולצרכים הספציפיים של המטופל שלנו. אודי, ממה אתה הכי נהנה שיש פה בשיקום? איזה מתקן? אני? לא זוכר. נראה איזה מאוד נחמד. אוקיי. כן. טוב, תרגיש טוב, רק בריאות, ושיעבור בשלום כל השיקום. תודה רבה. אוקיי, אורנה, תודה גם. תודה גם לך, אודי, תודה לך, עד כאן בינתיים מרכז השיקום כאן בסורוקה, אנחנו ביום שידורים מיוחד לייב בפייסבוק.